אני כל הזמן אומר לכם שאנחנו קודשים את משטר הטרור באיראן. אבל אנחנו עושים זאת ביתר שאת ובעוצמה הולכת וגוברת. אתמול הטייסים שלנו השמידו מטוסי תובלה ועשרות מסוקים בבסיס של חיל האוויר של איראן. היום הם תקפו את מסילות הברזל והקשרים שמשמשים את משמרות המהפכה. הם משתמשים בהם להעביר חומר גלם לנשק, כלי נשק, ואת הפעילים שתוקפים אותנו, את ארצות הברית וגם את מדינות האזור, ואותם פעילים שגם מדכאים את העם האיראני. וזו הנקודה המרכזית. הפעולות הללו, שאני אישרתי יחד עם שר הביטחון, אינן נועדו לתקוף את העם האיראני. להפך, הן נועדו להחליש ולקטוש את משטר האימים שמדכא אותם מזה 47 שנים. זה כבר לא אותה איראן, זה גם לא אותה ישראל. אנחנו משנים את מאזן הכוח מן הקצה אל הקצה.